אתם יודעים, היה פעם יהודי אחד, יהודי עשיר מאוד, כולם קוראים לו רוטשילד. אתם שמעתם על רוטשילד? מישהו פעם סיפר לי שהיה איזה אחד, רוטשילד נפטר, אז הוא בוכה, רוטשילד מת, רוטשילד מת, והוא בוכה. אז הוא אומר לו, למה אתה בוכה? הרי אתה לא קרוב שלו. הוא אומר לו, על זה אני בוכה, למה אני לא קרוב שלו? היה משאיר לו איזה חבילה. רבותיי, תדעו, רוטשילד הזה הוא, וואו, זה מבין, הוא היה ירא שמיים גדול. הוא הרשה לבנים שלו להיכנס לכל מקום. חדר אחד, תארו לעצמכם שעובדים שאבא שלהם עשיר ברמות שאין דברים כאלה. אין דברים כאלה. יש חדר אחד שהוא לא מרשה להם להיכנס שם. וואו. בסדר? מה יעשו? אבא לא מרשה, לא מרשה. בטח מי יודע איזה צרות יש שם. אבל אותו יום אחד הוא הלך לפטר מן העולם. הוא הרגיש שהקיצו קרב. הוא קורא לבנים שלו, אומר להם, תקשיבו טוב. אני מרגיש, הוא אומר שהוא מרגיש שזה כבר הסוף. אומר, לפני הסוף אני רוצה להכניס אתכם לאותו חדר. או חדר סתרים שלי, אותו חדר שאני לא נתתי לכם שנים, העלמתי ממכם מה יש שם. אתם חייבים לבוא. כל הילדים רועדים מצד אחד, אבא שלהם הולך למות, אבל מצד שני מאוד מסוקרנים. בואי נה, מה יש בחדר הזה? שנים אנחנו שוברים את הראש, מה יכול להיות בפנים? אבנים טובות כבר ראינו, מרגליות ראינו, זהב ראינו. מי יודע מה יש שם? איזה סוג של איזה משהו יקר שאיננו מכירים. רבותיי, האבא מביא מפתח, והמפתח חלוד. ישן, הוא מכניס את המפתח לדלת. וואו, זזקל לא היה במנעול הזה כבר 40-50 שנה. הוא פותח את הדלת, הם שומעים, רק עשר שיצא איזה שד יאכל אותם. הם מצפים לראות איזה משהו, אני יודע מה, איזה מקום מפואר עם איזה לוסטרות, אני יודע, נברשות. הם רואים אפילו רצפיים שם, הכל חול. חדר שומם, קורא עכביש על הפינות, פחד אימים. חדר אימה, אתה סוגר מישהו שם, הוא מת רק מהפחד. פה אוצר שלי, הוא אומר לבנים שלו. אוצר, אבא, אבא, איזה אוצר יש פה? הם לא רואים כלום, הכל חושך. הוא מעלה אש בששית. ואז העיניים שלהם כבר מתרגלות ומסתכלות. מה הם רואים, רבותיי? מה עומד להם מול העיניים? רבותיי, מיליארדר. בן אדם שיש לו כסף מפה ועד אחר כך. יש שם כיסא? יש שם קבר. קבר פתוח. קרוי? כיסא? ספר מוסר על הכיסא? הששית? שאפשר להדליק באש? ותכריכים של מת. אבא! אבא, מה זה פה? אמר להם, בניי, זה האוצר הכי גדול שהיה לי בכל הבית. אבל איפה אוצר? אמר להם, הנה! איפה אתה רואה פה אוצר? אמר להם, זה האוצר הכי גדול. דעו לכם, בניי, שאנשים שנים על גבי שנים שואלים, הייתכן, אדם עשיר כמוני, אדם עשיר כמוני, איך לא בעט בתורה ובמצוות? אתם יודעים, העושר זה אחד הניסיונות של האדם. ואתה מגיע לגאווה, מגיע לשטויות, מגיע להבלים, אני ואפסי עוד, מתפאר ומתגאה ומזלזל באחרים. אני נשארתי נאמן לאלוקיי, נאמן לתורה, עוזר לתורה, עוזר לישיבות, כולי חסד. איך? איך? אמר להם פה האוצר הכי גדול שלי, זה פה התשובה שלי לכל האנשים. דעו לכם בניי, כל ימי פחדתי מהגאווה, פחד מוות. כל יום הייתי נכנס לחדר הזה וסוגר אחרי את הדלת. מעלה אש בששית, לובש את התכריכים של המת, נכנס לתוך הקבר, לוקח ספר מוסר ולומד בדמעות. רבותיי, תנסו ללכת לבית קברות, ללבוש תכריכים, לשכב בקבר, ללמוד מוסר בתוך הקבר. תאמינו לי, כאילו לכם יוצאים תנאים. אתה מתפלל 18, אתה מתחיל כמו 18 בראש השנה, אתה גומר את 18 של ערבית של ראש השנה בליל כיפור. אתה תגמור בשעה הזאת. יראת שמיים אין לה גבול.